מכירים את זה שאתם מתחילים לשחק משחק בסוני 5 והגרפיקה היא לא בדיוק מה שאתם מצפים אליה? הנה משחק עם גרפיקה מטורפת סוף סוף. זה הסטלר בלייד, משחק חדש לסוני 5 מבית שיפט-אפ. משחק עם עלילה סוחפת בעולם פוסט-אפוקליפטי מטורף. סיפור לא פחות ממדהים, עם סביבת משחק מדהימה, ערים אפלות עם מפלצות שעוד לא פגשתם בעולם. מכניקת קרב מהירה וסוחפת, המון נשקים, חרבות קטלניות, רובים מטורפים ואפשרויות בלי סוף. הגרפיקה של המשחק הזה מבוססת על מנוע המשחק הכי חזק שיש היום, ה-Unreal Engine 4, שמביא את כל הגיימפלי הנהדר של המשחק הזה לחוויה עוצרת נשימה שלא תרצו להפסיק לשחק. סטלר בלייד לפלייסטיישן 5 זמין עכשיו בכתום, במחיר מיוחד להשקה שלו, 289 שקלים בלבד. תזמינו עכשיו, אנחנו מחכים לכם בדרך הדרום 9, קריית גת. כתום זה גיימינג.